פרשת השבוע, השבת הזאת, ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, והנה עומד על היאור, והנה מן היאור עולות שבע פרות יפות מראה, ובריאות בשר ותראינה באחו, והנה שבע פרות עולות אחרות עולות אחריהן מן היאור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור. ותוכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את שבע הפרות יפות המראה והבריות וירקץ פרעה. וישן והיה חלום שנית. והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד. בריות וטובות. והנה שבע שיבולים דקות ושדופות קדים צומחות אחריהן. ותבלענה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הבריות והמלאות וירקץ פרעה והנה חלום. היי בבוקר ותפעם רוחו. וישלח ויקרא את כל חרטומי מצרים ואת כל חכמיה ויספר פרעה להם את חלומו ואין פותר אותם לפרעה. וידבר שר המשקים את פרעה למור, את חטאי אני מזכיר היום, פרעה קצף על עבדיו ויתן אותי במשמר בצער הטבחים אותי ואת שר האופים. ונחל והחלום בלילה אחד אני והוא איש כחלומו כפתרון חלומו חלמנו ושם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים ונספר לו ויפתור לנו את חלומותינו, איש כחלומו, פתר. והי כאשר פתר לנו, כן היה. אותי ישיב על קני ואותו תלה. וישלח פרעה ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור. ויגלח ויחלף סמלותיו ויבוא אל פרעה. ואמר פרעה ליוסף, חלום חלמתי ופותר אינותיו, ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. ויען יוסף את פרעה לאמור בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. וידבר פרעה ליוסף, בחלומי הנני עומד על שפת היאור, והנה מן היאור עולות שבע פרות וכולי, הוא מספר לו את החלום עוד הפעם, כל מה שכבר שמענו לפני כן. ויאמר יוסף אל פרעה, חלום פרעה אחד הוא, את אשר האלוהים עושה יגיד לפרעה. שבע פרות הטובות, שבע שנים הנה. שבע השיבולים הטובות, שבע שנים הנה. חלום אחד הוא. שבע פרות הרכות והרעות העולות אחריהן, שבע שנים הנה ושבע השיבולים הרכות שדופות הקדים, יהיו שבע שני רעב. הוא הדבר אשר דיברתי אל פרעה, אשר האלוהים עושה, ראה את פרעה. הנה שבע שנים באות סבע גדול בכל ארץ מצרים. וקמו שבע שני רעב אחריהן ונשכח כל הסבע בארץ מצרים וחילה הרעב את הארץ. ולא יוודע הסבע בארץ מפני הרעב ההוא אחריכן כי כבד הוא מאוד. ועל ישנות החלום אל פרעה פעמיים. למה זה היה צריך לחזור פעמיים? פעם בפרעה, פעם בשיבולים. כי נכון, נכון הדבר מאים האלוהים ומהר האלוהים לעשותו. ואתה ירף פרעה איש נבון וחכם וישיתו על ארץ מצרים, יעשה פרעה ויפקד פקידים על הארץ וחמיש את ארץ מצרים ושבע שני הסבה. יש פה הרבה לקרוא, אני יכול לקרוא לכם את הכל כי הכל מעניין, הכל מושך. אבל רבותיי, בואו קצת ננסה להתבונן. ויהי מקץ שנתיים ימים. יוסף הצדיק שכל כולו אמונה, ביטחון, שלם וגמור במי שאמר והיה עולם. אין לו שום אמונה בבני אדם. הוא לא מאמין לא בכוח אדם זה ולא בכוח אדם אחר. הוא לא מאמין שהאחים שלו עשו לו משהו. הוא לא מאמין שמשהו יכול לקרות בעולם כי לבד בלי רצון השם, כי אין עוד מלבדו. יש כאן בעל הבית. סביבון, סוב סוב סוב. ראיתם את הסביבון? בא בן אדם, רואה את כדור הארץ מסתובב. פיצוץ, פוצץ לך המוח, כנראה פעם איזה וריד בתוך המוח שלך. איך מסתובב לבד? 1800 קילומטר בשעה מסתובב הכדור הזה שאתה עומד עליו עכשיו. איך אתה לא עף? והוא לא מפסיק, מעניין מאיפה הוא מקבל דלק. תולה ארץ על בלימה. אם הוא היה מסתובב טיפה יותר לאט, כולנו עפים. טיפה יותר מהר, כולנו עפים. זה דיוק של אלפית. טיפ טיפה, הכל משתנה. שמש טיפה קרובה, הכל נשרף, טיפה מתרחקת, הכל קופה. בקיצור, כל הדיוק הזה נעשה, רבותיי, במקריות מוחלטת. פאפאם, המפץ הגדול, דה פינג פאנג, ונהיה, וואו. היפופוטמים עפו לכיוון המים, והדגים נכנסו לים, והג'ירפות עפו לג'ונגל, ובני האדם עפו לאור יהודה וליהוד. בית משוגעים אחד גדול, אנשים מטורפים על המוח שלהם, אין להם שכל טיפה במוח שלהם. אין להם שכל, אם היו נותנים לזבוב לכל את המוח שלהם, היה מת מרעב. אין טיפת מוח, אין שכל. תגיד לי, אתם השתגעתם? יש פה בריאה מדויקת ומדוקדקת עד להפליא, איך אתה מדבר כאלה שטויות? תסתכל מה שהולך כאן. יש כאן בעל הבית, יש מנהיג לבירה, אדם רואה סביבון מסתובב, תראה איך זה מסתובב לבד! רואים לו חתיכת אהבל, יש למעלה צ'ופצ'יק, מישהו לפני זה עשה ככה, בשביל זה מסתובב. שום דבר לא מסתובב לבד. יש ידית,
יש מישהו שסובב. אם יש סיבה, יש מסובב, יש סיבה. מישהו שסובב את זה. שום דבר לא מסתובב לבד. שום דבר לא קורה לבד. שום דבר לא נברא לבד. אפילו תראה בקבוק ליד הדלת שלך, אתה תשאל מי שם אותו. לא שמו, זה... לא יודע. הגיע. מה זה הגיע? מה זה הקשקושים האלה? בקבוק, פקק. או כל דבר, דברים לא מגיעים לבד ולא קוראים לבד. יש בעל הבית. יוסף יודע היטב. אתם יודעים, כי בן זקונים הוא לא ועשה לו כתונת פסים, כתוב במדרש. שמעתי השבוע חידוש ואהבתי אותו, ואני אומר לכם אותו גם. כתוב במדרש שבן זקונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים, בן זקונים, בר חכים הוא לא, כל תורתו של יעקב אבינו שלמד בבית שם ועבר, העביר ליוסף. והשאלה נשאלת, למה דווקא תורה, כתוב שדווקא תורה שלמד בשם בית שם ועבר, העביר ליוסף? למדו את כל התורה שלמד, את כל החיים. אתה יודע כמה תורה שלומד יעקב למד? הוא למד מלא תורה. איפה כל השנים שלמדת לפני כן? למה בית שם ועבר? אלא רבותיי, יעקב אבינו ידע שיוסף הוא הבן שלו שהולך לעבור את כל מה שאבא שלו עבר. אבא שלו היה נרדף על ידי עשיו ולבן, יוסף הולך להיות נרדף. לימד אותו יעקב אבינו את התורה שלמד דווקא ב-14 שנה בית שם ועבר. מה הוא למד שם? הוא למד שם איך להתכונן להגיע לבית של לבן, איך להתמודד. הוא לימד אותו, רבותיי, תורה שטבולה בים של אמונה וביטחון, ולא להתרגש משום מקרה ומאורע שבעולם. ולדעת שמאחורי כל דבר עומד מי שאמר והיה העולם, ושום דבר לא קורה לבד ולא סתם. אין, המילה סתם זה סתם מילה, תדעו לכם. אין סתם. יש כאן מישהו בעל הבית שהכל בכוונת מכוון. כל מה שקורה לך, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו למעלה. מה זה נוקף? אתם יודעים מה זה נוקף? שכאלה חושבים נוקף זה מקופף. לא, נוקף, הגמרא אומרת, דם ניקוף, הגמרא במסכת הערכין, דם ניקוף מרצה כדם עולה. מה זה ניקוף? נוקף אצבעו, פוצע אצבעו. הכנסת את היד מתחת לסטנדר. איי! יימח שמו מי ששם את זה. לא אח שלי, אם לא היית צריך להיחתך, לא היית צריך אמור להתפצע, היית תופס פה. היו מלא שתפסו את הסטנדר הזה, לא נפצעו. למה דווקא אתה שמת בדיוק? איי! כי השם רצה לפצוע אותך. אז אין אדם נוקף אצבעו, אפילו טיפת דם כזו קטנה. אה, חור קטן, מה אתה עושה רעש? זה נגזר עליך מלמעלה, אח שלי. שום דבר לא קורה סתם. יש כאן מישהו שרצה להעיר אותך ולהגיד לך, חבוב, שתעורר. משהו אצלך לא תקין. אמרתי לכם, הגמרא אומרת, מסכת ערכין, דף ט"ו עמוד ב'. אומרת הגמרא, עד היכן תכלית איסורים? האיסורים הרי הם מכפרים על האדם. שואלת הגמרא, עד היכן תכלית איסורים? מה נקרא איסורים? מה נגדיר בתור איסורים? אומרת הגמרא, הכניס יד לכיס, להוציא מטבע גדול ועלה בידו מטבע קטן. צריך לכן סייד עוד פעם לכיס, זה איסורים. לבש את בגדו ופתאום ראה שהבגד הפוך וצריך לראות אותו עוד פעם. אתם יודעים כמה זה מעצבן שאתה ממהר? אוף, כבר, לא הולך לנשוך מישהו. זה איסורים. הלך לחיית, היום אין חייתים, אבל פעם. הלך לחיית, דפר לו בגד, לחתונה של הבן שלו, פתאום מגיע, הוא היה בית גל משכשל. עשה לו כזה אורך שרבות. הוא עשה לו קטן עד פה. זה איסורים. למה גם אני נותן את כל הדוגמאות הללו? שגם זה נקרא איסורים, אבל מתי? שאדם באמת מבין שזה מעט השם, ואז זה מחפר לו. ככה גמרא אומרת מסכת ברכות. רבותי, האדם יכול לקבל איסורים בחיים שלו, וזה לא חיפר לו כלום. כך כתוב בחז"ל מפורש. היה לו איסורים וזה לא חיפר לו. למה? כי הוא לא קיבל אותם באהבה. הוא רטן, הוא כעס, הוא צעק, הוא התעצבן. הגמרא אומרת על הפסוק. הגמרא אומרת שאיסורים מחפרים. כן? האיסורים מחפרים על האדם. אומרת הגמרא, איסורים לדעת מחפרים, איסורים שלא לדעת אין מחפרים. מה זה, לא, מה זה לדעת? שקיבל אותם ואמר כפרת עוונות. לא, כפרת עוונות! זה לא כפרת עוונות, זה עצמים. כפרת עוונות, ברוך שמונה. אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, אם תשים אשם נפשו. מה זה אם תשים אשם נפשו? כמו קורבן אשם. מה אשם שזה קורבן מחפר לדעת ושלא לדעת אינו מחפר? אף איסורים לדעת מחפרים, שלא לדעת אין מחפרים. שמעתם? זאת אומרת שאדם, אם הוא לא טבול באמונה, מסכן. עובר איסורים על פרש. לא הרוויח כלום. לפחות היום חפר לך עוונות. אבל התעצבנת, נפסדת. אז כדאי, הם כבר הגיעו. אז מה אכפת לך לקבל אותם באהבה? השם שלח אותם. ודרך האיסורים גם תתבונן. למה זה קרה לי?
איזה חטא עשיתי שהשם עכשיו מדבר איתי? שהשם נותן לאדם ייסורים ומדבר איתו. השם מדבר איתך. השם מדבר איתי? מה, אני משה רבנו? אח שלי, עם כל יהודי השם מדבר. אתה יודע מה אומר לך? בני היקר, עשית היום מעשה לא טוב, ואני מאוד מאוד רוצה שתחזור בתשובה כדי שלא תגיע לשמיים, תקבל על זה עונש, פשפש במעשיך ותבדוק מה לא טוב עשית היום. אין סתם. אין סתם. ובתי אדם שחי באמונה כזאת, ומתהלך עם זה, הבן אדם הזה מלך. הוא לא מתעצבן משום מאורע בחייו, הוא לא לוקח ללב שום דבר, הוא בן 80 יש לו לב של אריה, יש כאלה בגיל 40 התפוצץ להם המוח כבר. למה? איך אמר פעם מישהו? היה שלט, ראיתי את זה הרבה פעמים שהייתי ילד ואהבתי את זה. אתה לא מקבל אולקוס ממה שאתה אוכל, אתה מקבל אולקוס ממה שאוכל אותך. אנשים אוכלים את הלב, ראית מה יש לו? מה, שמה, מאיפה יש לו כזה הרבה כסף? זה אולקוס אח שלי. מה אתה משוגע? מה זה מאיפה יש לו, מאיפה אין לו? מה אתה, מס הכנסה? מה אכפת לך מאיפה יש לו? מה, הוא גנב לך מהכיס? לגע מאמא שלך? מה אתה רוצה? יש לו, שיהיה לו לבריאות, דברך אותו מאלף פעם. מה אתה שם אליו עין רע? מה זה הקינה הזאת? תשמח במה שיש למישהו אחר. בדיוק כמו שאם אתה היית מקבל, היית שמח, תשמח גם בשביל החבר שלך. כשיש אמונה, הכל נהיה קל. הכל משוחרר. ואתה, אנשים חושבים שלהיות חילוני ולהיות לא מאמין בשם זה כיף. זה האדם הכי מסכן עלי אדמות. כי אתה עטוף במידות רעות, ומידות רעות רבותיי זה מחלות. זה מחלות, זה צער, זה מחלת קנאה, זה מחלת תאווה, זה מחלת שנאה, זה מחלת תחרות, זה מחלות שמוציאות את האדם מן העולם. אתם יודעים, חזל אומרים, הקנאה, תאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. חבר'ה, אני רואה מלא קנאים חיים, ברוך השם, כמו סוסים. אתה רואה אותם קרנפים, לא רק חיים. קנאים, בעלי תאווה, לא הוציאו אותם מן העולם. אמר אחד מבעלי המוסר, לא זוכר מי זה, כי מדומני שזה היה, זה שכתב את זה, הספר הזה, מדרגת האדם, הרב סולובייג'יק, הוא אומר, תראה, העניין הזה של מוציאים את האדם מן העולם, אין הפשט שהוא מת. הוא בעולם, אבל זה הוציא אותו מן העולם, הוא לא בעולם, הוא לא נהנה מהעולם, הוא כל הזמן מחוץ לקופסה, הוא אף פעם לא נמצא עם עצמו, יש לו והוא אף פעם לא נהנה, הוא תמיד מחוץ לעולם, אם היה לי את זה, אבל יש לך את זה, החמור תהנה, אם היה לי את זה, תראה את זה מה יש לו, אין לו עולם אח שלי, אין לו דוניה, אומרים החבר'ה, זה מסכן, יש אחד יש לו נדוניה ואחד אין לו אפילו דוניה, יש לו קדחת, למה העיניים שלו תמיד במקום אחר, אשמח במה שקיבלת, ותאמין שזה הכי טוב בשבילך. לא יכולת לקבל יותר טוב מזה. כי אם השם יודע שמשהו יותר טוב בשבילך, ודאי הוא נותן לך, נכון? מישהו מכיר את הקדוש ברוך הוא בתורת קמצן חלילה? הוא נותן, לא חסר לו. הצ'קים שלו לא חוזרים. ראיתם פעם צ'ק של הקדוש ברוך הוא חוזר, אומר, חבר'ה, אני מצטער, המצב עכשיו לא פשוט, אני אעזור לך פעם הבאה. אני אתם השתגענו, בעל הבית של העולם, פטרונו של עולם, לי הכסף ולי הזהב. מה זה כסף? מה זה זהב? רבי שמעון בר יוחאי, זוהר הקדוש מספר, לא הקדוש ברוך הוא, רבי שמעון בר יוחאי. פעם ראה את התלמידים שלו לומדים קצת בלי חשק, התבונן מה ראה, מה קרה, חבר שלהם, אחד מהחבר'ה שבכולל, הלך לחוץ לארץ וחזר עשיר. הוא קלט שהם מקנים בו שיש לו כסף. תשמע, אברכים, קבלים 1,200 שקל, פתאום אחד בא לכולל עם מרצדס, לא יודע איזה מספרים יש היום, באיזה 500, 800, לא יודע, לא מכיר איזה מספרים האלה, לא למדתי את ההלכות האלה של המרצדס, אבל יש כל מיני, אני יודע, כאלה, מיליון שקל, והוא מגיע, אתם יודעים, יורד, סוגר את הדלת, והולך עם זה תיק ג'יימס בונד, ובא לכולל, תראה. שמעון אומר להם, חבר'ה, לקום, אנחנו הולכים היום טיול, יום שדה. או-הו, טיול עם רב שמעון, זה לא סתם יום שדה, זה מלא חידושים ומלא קדושה וטהרה. והגיע איתם רבי שמעון לבקעה אחת על פני מירון. בקעה על פני מירון, בקעה. ואמר רבי שמעון בר יוחאי, בקעה, בקעה היא מלאי דינרי זהב. לא צריך יותר מזה, רבי שמעון. רבותיי, כל הבקעה דינרי זהב, מיליונים, מיליארדים, רק תמלא. אמר להם, אם זהב אתם מבקשים, הרי לכם זהב, בבקשה. כולם, מזנקים. לא חטיפה של סוכרות של הילדים בשבת. זה דינרי זהב, זה רק לקחת. איך שהם מתכופפים, אומר להם רבי שמעון, עוד מילה אחת, וכולם נשארים ככה למטה. אבל דעו לכם, מי שנוטל, חלקו של עולם הבא הוא נוטל. לא רוצה. והשני לא רוצה, והשלישי לא רוצה. לא רוצה? טוב.
בטל. אין דינרים, אין כלום. יאללה, חזרה. חבר'ה, ראיתם אותו, הוא חזר? עם הרבה דינרי זהב? זה לוקח גם העולם הבא שלו. תרגעו. אדם שחי באמונה, העולם שלו אחר. ברבי שמעון יכול להביא דינרי זהב ובקעל פני מירון. קדוש ברוך חסר לו דינרי זהב להביא לך. אני יכול לעשות לך ביום אחד למיליונים. למה הוא לא נותן לך? איך אומר רבי, רבי על שם טוב הקדוש? שמו משפט. אני כל כך אוהב את המשפט הזה. אומר רבי על שם טוב, למה אדם, השם לא נותן לאדם את מה שהוא רוצה? מה הבעיה? אתם יודעים מה הוא עונה? כי את מה שיש לו הוא לא רוצה. הבנתם? זאת אומרת שגם אם הוא ייתן לך, תמיד זה עדיין, אתה תרצה משהו אחר. אז זה לא יגמר לעולם, אז עזוב, חבל על הזמן. ולא תמיד זה גם טוב בשבילך. יוסף הצדיק, רבותיי, לא רוצה כלום. את כל אשר עושים שם הוא היה עושה. הוא אף פעם לא חיפש להיות שונה מאף אחד. כמו כולם. והעיניים שלו תמיד נשואות למי שאמר והיה העולם, והוא לא מאמין שהאחים שלו עשו משהו. והוא לא מאמין שהוא מסוגל לפעול משהו. וגם אם יש לו חוכמה, זה לא שלו. והכל זה מאיתו התברך. רבותיי, אדם שקיבל משהו ומרגיש את עצמו בעל הבית, זה אוי ואבוי. זה אדם שהשם שונא אותו. גבה העיניים, אדם שהוא גאוותן, הוא רחב לבב, אותו לא אוכל. הגמרא אומרת מסכת הערכין, אל תקריר אותו אלא איתו. אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לסבור אותו. השם שונא את האיש הזה. יש אנשים, אמרתי לכם, הם אנשים מן השורה, הוא ירקן, הוא זה, הוא חבר של כולם, סחבק, צוחק, הכל בסדר. פתאום קיבל איזה מינוי בעירייה, אי אפשר לדבר איתו. הוא נהיה מישהו אחר. אתה מגיע אליו למשרד, בוא נה, אני מכיר אותו שנים, בלעתי אותו בית כנסת, היינו זה. אתה מגיע אליו, הוא יושב עם כיסא מסתובב, ואיך שהוא רואה אותך הוא עושה ככה. הלו? והוא כאילו לא רואה אותך. שעה אתה שם? שלום, כן. אני יכול לעזור במשהו? רק הכיסא הגדל ממקר, קיבלת הכיסא, נהיית גדול? מה נהיה? מה זה הקשקוש הזה? מי מינה אותך? אל תשכח שהשם מגביע שפלים עד מרום, אבל גם משפיל גאים עד הארץ. אם אתה תיקח את מה שאני נתתי לך, כאילו זה שלך, כוחי ועוצם ידי, אני אקח לך את זה חזרה. יוסף הצדיק אף פעם לא חשב שיש לו משהו אחר משל כולם. מרגיש את עצמו הכי נמוך מכולם. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא השליט על הארציות שלו, על הגוף, הוא המשביר לכל עם הארץ, אדם כזה יכול לתת פרנסה לכולם. רבותיי, אדם שיש לו התבטלות לבורא יכול להוריד שפע לכל העולם כולו. חס ושלום, אותו אדם שפוגם בגאווה, זה אדם ששנוא אצל השם והוא מרחיק כל חלקה טובה, כל ברכה וכל פרנסה. לכן אדם צריך לא להתגאות. מה אתה מתגאה? הרב חידה עליו השלום, מרן הרב עובדיה עליו השלום, תמיד היה מביא את הרב חידה הזה. הוא אומר, באים מקץ שנתיים מהם ופרו חולם, שבע פרות ושבע פרות. שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר, ושבע אחרות רעות מראה ודקות בשר. מה קרה? הפרות הרכות והרעות אכלו את שבע הפרות הבריאות, ומה הכי הכי חזק שהיה בסוף? ומראיהן נשאר רק אשר בתחילה. פרה ממתי קודם כל אוכלת בשר, זה קושייה אחת. מה זה פרה אוכלת בשר? מה זה קרה? פרה קניבלית. פרות אכלו פרות? ואחרי הכי מצחיק, שהם היו רכות בשר, אם הם אכלו את השמנות, אז הם צריכו להיות עכשיו בטטות. מה הם נשארו? ומראיהן רע כאשר בתחילה. לא השתנו. נשארו רזות. מה זה? אומר הרב חידה, דע לך שתמיד חנוכה יחול בפרשת מקץ, או בתוכה, או סמוך לה. למה? כי מקץ זה קשור לעניין של המכבים. שמה היה עם המכבים? המכבים היו רעות מראה ודקות בשר, חלשים, והיוונים היו בטטות, אוכלי השקץ, החזיר והעכבר, כל אחד רול. זה יוון, אל תשכחו, זה תרבות הגוף, זה הספרטה, שמה מתאמנים יום ולילה, כל אחד סוס. מי אכל את מי? מי אכל את מי? רבותיי, החלשים גברו על החזקים. זה נס אחד. מה הנס הראשון? איך פרה אוכלת בשר? איך כהנים בכלל התגברו, כהנים שלא יודעים להילחם, התגברו על מי? על חזקים כאלה. זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אתם יודעים מה הנס הכי גדול? שאף על פי שאחרי שניצחו את המלחמה, הם נשארו רזים כמו שהם היו, הם לא התגאו. כיסענו אותם! קרענו אותם!
הם עשו מצעד, ירו זיקוקים, ירו כלי נשק. איזה כלי נשק? מה הם ירו? את המזלגות שהם הביאו? עם מה הם באו? הם נשארו אותו דבר כמו שהם היו. במה הם סימנו את החג הזה? לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. במה הם סימנו את החג הזה רבותיי? בחנוכיה, מדליקים נרות. וזה כל החנוכה, להודות ולהלל. קברו את זה ליום של הדלקת נרות. סתם ככה רבותיי, תסתכלו על זה. איזה שמח יש בחנוכה. אתם ראיתם פעם מישהו מדליק נרות נהיה שמח? זה משהו פלא. מדליקים נרות ואיזה שמחה. רק לעם ישראל יכול להיות דבר כזה. גוי אם אתה לא נותן לו עכשיו ערק, ויסקי, להשתגע, להתהולל. עוד מעט יבוא הסימפלסטר שלהם. סילבסטר. לא יודע מה שים. סילבסטר. יום נורא והיום. סילבסטר, אנשים חוגגים יהודים, בושה וכלימה. אתה חוגג חג של גוי? של עובדי עבודה זרה? את שוח סנטה קלאוז יבוא בלילה, יביא לך מה? יביא לך חסם המוות יביא לך. מה זה סנטה קלאוז? מה זה בלבולי מוח האלה? קשקושים ואבלים, יהודים עושים את זה, שכאלה יהודים שמים חנוכיה, וליד זה, את שוח. מה לכהן בבית הקברות? איך אפשר לשים רבותיי שני דברים ביחד שהשם ירחם? מה הקשר? לא רק שאין קשר, זה שני הפכים. זה שיא התומעה, זה שיא ההתייבנות, וזה שיא היהדות, ואנחנו מחברים בין השניים. ייתכן כדבר הזה? מה הולך כאן? מה פה קורה? מישהו פה התחלק על בננה רצינית? הלו, אתה יהודי. אנחנו לא קשורים לשטויות של הגויים. והכי מצחיק זה רבותיי שיהודים חוגגים סילבסטר, והם לא יודעים אפילו מה זה סילבסטר. הם לא יודעים שסילבסטר זה שם של כומר ימח שמו ויאבד זכרו, שהיה טובח ביהודים לאלפים ולרבבות. בלילה הזה היו שוחטים יהודים במסעי צלב מטורפים שלא נתפסים בשכל אנוש, בצורות הכי אכזריות שיכולות להיות. ואתה הולך לחגוג את היום הזה? מה אתה אומר? לא ידעתי. הוא לא יודע על מה הוא חוגג אפילו. מה זה משנה? כך חוגגים. אנחנו לא קשורים לשם. רבותיי, עם ישראל לא סימל את היום הזה בחיצים, בחניתות, במגינים, בקשתות. לא! נס פח השמן. הקטן שדלק 8 ימים. הקטנים שחיסלו את המרובים. כי כשהשם רוצה גם מטאטא יורה, וכשהשם רוצה גם חומץ יכול לדלוק. וכשהשם רוצה, אין מעצור להשם, להושיע ברב ובמעט, קצת שמן יכול לדלוק 8, 9, 10, 30, 50, 100 וגם כל החיים. השם החליט שזה יהיה 8 ימים, אז זה היה 8 ימים. רבותיי צריכים לדעת, אין מקרה בעולם, ואת זה ידע יוסף. אחים שלי לא עשו שום דבר, זה הכל הוא, סביבון. מי רואה סביבון מסתובב, יש למעלה צ'ופצ'יק, יש מישהו שסיבב את הסביבון. אם קרה מקרה, אין מקרה, כי מקרה זה עמלק אומר מקרה. בנו בן בנו של קראו. הם אומרים מקרה, אשר קרחה בדרך, אין מקרה. יש כאן בעל הבית שהוא מכתיב, והוא נותן את הקצב, את התמונה, את התנועה. מהשם יצעדי גבר קוננו אל אשר יחפוץ יתנו. כל מקום שאתה הולך, השם החליט שאתה תלך לשם. אתה חושב שאתה יודע לאן אתה הולך. לפעמים אתה חושב שאתה הולך למקום אחד, מגיע למקום שני. רבי יונתן אייבי שיצא עליו השלום, היה גאון עצום. בא לי ספר יערות דבש, הורים ותומים, גאון עצום היה. צדיק יסוד עונה. הוא היה גאון מפחיד בילדותו עוד. המלך היה משתעשע בחוכמה שלו פעילי פלאות. יום אחד, הוא הולך בדרך, פוגש אותו המלך. רבי יונתן, בוא הנה. כן, אדוני המלך. לאן אתה הולך? לא יודע. חוצפן? למלך אומרים, לא יודע. קחו אותו להכניס אותו בכלא, מהר. חצוף. שמו אותו בכלא. המלך, אחרי כמה שעות, נרגע. חמת המלך, שכחה. אמר לעצמו, רגע, בוא הנה, זה רבי יונתן. זה יהודי, זה צדיק. גויים יודעים מה זה רב צדיק, מה זה תלמיד חכם, יודעים להעריך אותו, והוא גם מאוד חכם,
והם יודעים מה זה כבוד מלכות, זה בתורה שלהם. חייב להיות פה איזה סיבה, מה הוא דיבר. תביאו לי את רבי יונתן. תביאו לי את רבי יונתן לבקשה לפה. הביאו אותו. שלום אדוני המלך. למה אתה חוצפן? חס ושלום אדוני המלך. התורה שלנו מצווה אותנו לנהוג כבוד למלכות. וידבר השם אל משה ואל אהרון, ויצווהם אל פרעה מלך מצרים. אומר רש"י, לנהוג בו כבוד. אני מדבר, חס ושלום אדוני המלך. אז מה זה החוצפה הזאת שאתה שאלתי אותך לאן אתה הולך? אומר לי, לא יודע. אמר לו, אדוני המלך, אני עדיין אומר לך שאני לא יודע לאן אני הולך. אתה ממשיך עם החוצפה שלך עכשיו. אמר לו, לא אדוני, תן לי לדבר. אני אסיים ואז המלך יגיד אם אני צודק. טוב, תדבר, תדבר, אלא אתם היהודים, הדתיים, ביחד, גם יהודי, גם דתי, כל הסלט ביחד, יאללה, תדבר. אמר לו, אדוני המלך, אם כבוד אדוני המלך היה שואל אותי, לאן אתה רוצה ללכת? הייתי אומר לך, לבית המדרש. המלך שאל אותי, לאן אני הולך? וכי אני יודע לאן אני הולך, תראה, רציתי ללכת לבית המדרש, תראה לאן הגעתי, לכלא. שאלת אותי, לאן אני הולך? מי יודע לאן הוא הולך? השם מחליט. אני יכול להגיד לך לאן אני מתכנן ללכת. אם היית שואל אותי לאן אתה רוצה ללכת, בית המדרש. שאלתי לאן אני הולך, אמרתי לו, לא יודע. אתם מכל דבר יוצאים, אתם הדתיים. טוב, יאללה, לך, לך הביתה, לך. איזה מוח יש לכם. אני לא יודע לאן אני הולך. אני יכול להגיד לך, אולי אני חושב. אתם יודעים, מישהו אמר פעם, מי שרוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא, שיתכנן תכנונים. מה אתה מתכנן? תכנן עד מחר. הוא מתכנן. אתה מתכנן למטה שמתכננים עליך. אתה יודע לאן אתה הולך? גם יוסף חשב שהוא הולך לראות את שלום אחיו, והוא הגיע לבור, והוא הגיע למצרים. מישהו יודע לאן הוא הולך? אח שלי, חצי שעה אני אצלך. מי אמר לך? איך אתה מדבר? אתה יהודי? מה זה המילים האלה? בעזרת השם, מתברך, ובשועתו אני חצי שעה אצלך. אם ירצה השם. אתה בא אליי מחר, בטח! השם יעזור. מה שלומך? ברוך השם. מה שלומך? פצצות, אחי. מה אתה, מהחיזבאללה? מה פצצות? מה זה הקשקושים האלה? זה יהודי? שם שמיים שגור בפיו, אח שלי ערבי. אני לא בא לסנגר עליהם, עם מה חייס מהם. הוא אומר מצד אחד, ברוך השם, מצד שני, הוא חושב ומסע לך את החרב. אני לא מדבר על זה, אבל... אני לא מדבר על כל הערבים. יש, יש ויש. אנחנו צריכים להיזהר מכולם, אנחנו לא מאמינים באף אחד. אבל רבותיי, צריכים לדעת. מה זה יהודי לא אומר? שאל ערבי, מה שלוחה? וואלה, ברוך השם. מה איתך? מה נשמע? וואלה, כבוד הרב, עוד טיפה טוב, נשתגע. איפה הבאתם את השטויות האלה? רבותיי, מילים מטופשות של גויים, של אנשים שאין להם שום קשר למי שאמר והיה עולם. לא מתאים לנו לדבר כך. אני לא אומר שמישהו עושה את זה מרוע, זה נהיה סטייל של דיבור רחובי. אח שלי, אל תהיה כמו כולם. יוסף לא היה כמו כולם. הוא היה במצרים, כולם גויים, חמורים, עובדים עבודה זרה, הוא נשאר ירא שמיים. מה אכפת לי מכולם? מה אכפת לי מה כולם עושים? אני יהודי, אני עבד השם. אני לא עושה חשבון לבני אדם. לא אכפת לי, יש את פוטיפר מהאמת עליי, תהרוג אותי. לך יא ביתה, מי את בכלל? את יכולה להרוג אותי? רק אחד יכול להרוג אותי. כך צריך להיות יהודי. פעם היה סיפור, בחור אחד, התקשר לחבר שלו. הוא היה חילוני, התקשר לחבר שלו, בעל תשובה. משה, מושיקו, אחי. היום כולם אחים, ברוך השם, כל ישראל אחים. אחי, אחי. אנשים מדברים ערבי, אחי. טוב. אני יודע שזה בן דוד, איך נהיה אח, שם יעזור, אחי, אנשים לא נורמליים. רבותיי, אנחנו יותר מדי מתחברים, ואנשים לא מבינים, מסנגרים עליהם, ובנות שומעות על ערבים, ויש כל מיני דברים לפעמים ברדיו, מעלים, מה אתם עושים? אתם גורמים לבנות ישראל להתקרב אליהם? אתם יודעים כמה בנות מחפשות רק את היתר הקלוש ביותר להגיד שהם בסדר בשביל ללכת להיות עם אחד כזה? אתם יודעים כמה בנות מסתובבות עם ערבים, יש לכם עושה? אתם יודעים איזה בלגן יש לנו במדינה שלנו, יש לכם מושג כמה בנות תמימות, טיפשות. אני פעם ישבתי פה שהיה לי משרד, אתם יודעים כמה בנות הייתי יושב פה במשרד שהיו יוצאות עם ערבים, היו מביאים לדבר איתם והייתי משכנע אותם, והייתה איזה אחת בהיריון מערבי, אני רוצה להתחתן איתו. אני מדבר איתה במשרד, אני אומר לה, טיפשה, תברחי כל עוד נפשך בך, הוא היום חביב אלייך, הוא ישבור לך את הפרצוף, את מגיעה לכפר שלהם, את מתה. הופכים אותך לשפחה, רבותיי, נשים הם קלות דעת. מה קרה לך? דרך הוא מפנק אותי, והם אלופים בזה, אתם יודעים איזה אלופים? הם אלופים בלשון חלקלקה, ותראה, ערבי שבא להרוג אותך, אפילו תתפוס אותו, תראה, אתה בתור יהודי, פתאום אתה לא יכול להרביץ לו.
לש, לש, פתאום הוא כזה מסכן, כזה, וואה, אתה רואה כאילו איזה, אלופי עולם, אלופי עולם, אלופי עולם, אלופי עולם, טיפיהם דיבר שווי ימינם ימין שקר, והם הולכות אחריהם שווי. מי אשם בזה? לא אנחנו נותנים להם, אנחנו נותנים להם, נותנים להם קרדיט, הכל בסדר. הלו, חייץ. לא לריב איתם, לכבד אותם, תן להם את מה שמגיע להם, אבל דיסטנס, בואי נה, הלו, אתה ערבי, אני יהודיה. אתה ערבי, אני יהודי. יש פה מחומה בינינו. ההלכה אומרת שאסור לי לאכול מהבישולים שלך. אסור לי לשתות מהיין שלך כדי שלא נבוא לידי חתנות. חזל גזרו מערכת מדויקת ומדוקדקת כדי שלא נבוא להתערבב. ואנשים עוברים על זה. אסור לשתות יין במסיבה של גויים. מה זה מסיבה? יושבים ביחד גויים ואתה יושב ביניהם ואתה שותה ערק או קוניאק או ויסקי או בירה, שולחן ערוך מפורש, אסור לך לשתות איתם בירה. יהודים עוברים על זה. שואל ופורש, אסור. למה אתה עושה את זה? לא ידעתי. עצם היא הידיעה, זה כבר לא טוב. אותי צריכים לדעת מה מותר ומה אסור, ולהתרחק מכל איסור, כי חזל לא גזרו סתם איסורים. הגזרות של חזל הן מדויקות, חכמים ירדו לסוף דעתו של אדם. אני פעם דיברתי פה בשיעור, יש לי, השיעור הזה פה כבר זה לא יום, זה 30 שנה פה, המקום הזה אנחנו לומדים פה, 30 שנה. יש פה אחד ביהוד, אני לא אזכיר את שמו, לפני 20 שנה, אפילו יותר, 22 שנה. דיברתי על זה בשיעור שאסור לאכול משולי גויים כי זה גורם לחתנות. היה פה אחד, הוא היה חילוני גבור. מישהו צעק, מי אומר שזה יגרום לחתנות? אומר לי הרב, חילוני גבור, אני אומר לכם, כלום, לא שבת, לא כלום. הרב, אני יכול לענות לו? תשתבח שמו לעד, אתה תענה לו? חבו? אמר לי, כבוד הרב, לא ידעתי מה שאמרת, ורק היום עכשיו נופל לי הסימון כמה דברי חכמים אמת. אמרתי לו, מה? אמר לי, אבא שלי, חבר של הערבים. תודה. אבא שלי חבר של ערבים, יום אחד הזמין אותנו הערבי אצלו לכפר, הוא שחט כבש, הרב מחמוד. הוא שחט כבש, שחט, מה זה שחט? יש שחיטה? אז זה נבלה. זה נבלה, ערבי ששוחט כבש, זה נבלה. אין הבדל בין לאכול נבלה, טרפה או חזיר, זה אותו דבר. והוא עשה על האש, אכלנו שם. אומר לי, אתה מאמין לי? איך שאנחנו יושבים שם? הוא היה בחור בלונדיני, עם עיניים כחולות, בחור יפה. הערבי אומר לו, וואלה, אדון יצחק, אולי נסדר את הבן שלך לבת שלי. הוא אומר לי, אני תפסתי את הרגליים וברחתי משם. הוא אומר לי, תראה כמה זה, אף פעם לא אמר את זה, ישבנו לאכול? וזה גמרא אומרת, גדולה לגימה שמקרבת לבבות. אוכלים ביחד, ירצה או לא תרצה, זה מחבר. זה לטוב ולמותר. לטוב, אנשים לא אוכלים עם האישה שלהם אף פעם, לא מתקרבים אחד לשני. ההלכה אומרת, שנה ראשונה של הנישואים צריך לאכול עם האישה שלוש ארוחות ביום, כי זה מקרב ביניכם. אנשים לא אוכלים עם האישה אפילו בשבת. אפילו ביום כיפור הוא לא אוכל איתה. לא יודעים מה זה לאכול עם האישה. לא, תאכלי בעבודה, אני אוכל שם, בשבת הוא אוכל לפניה, כי עד שהיא קמה אז הוא בבילעה וכבר תראו אותו שהיא אוכלת, הוא כמו מזרון קפיצי, תראו אותו. הבית דין שלו עולה, קורבן עולה ויורה. מי? הלו? בן אדם, אוכל, קירוב. אכילה מקרבת, גדולה לגימה שמקרבת לבבות. זה לטוב ולמוטב, לטוב תאכל למי שצריך לאכול כדי להתקרב. למוטב אל תאכל למישהו שאסור להתקרב אליו, כי זה גורם לקירוב. אתם מבינים מה שקורה כאן? רבותיי, יוסף הצדיק זה סמל ודוגמה לאמונה. המכבים זה סמל ודוגמה לאמונה. אנחנו נשארנו אותם אנשים גם אחרי הניצחון. לא מרגישים עליונות, כוחי ועוצם ידי, כי בקשתי לא אבטח, וחרבי לא תושיעני. זה מה שיכול לעזור לי. רק אתה השתבח שמך ויתעלה לעד. רק הקדוש ברוך הוא. ואת המשנה הזאת רבותי יוסף לומד מאבא שלו, משנה סדורה. הוא מגיע למצרים מוכן ומזומן לכל תרחיש, לכל תקרית, לכל דבר. אבא כבר לימד אותי מה שנקרא איך לשרוד.
איך לשרוד. מישהו סיפרו לי שיש בטלוויזיה איזה תוכנית של אנשים שזורקים אותם באמצע המדבר, לא יודע איך קוראים לזה, והישרדות, הישרדות, זורקים אותו ובוא נראה איך תסתדר, הם אוכלים תולעים, אוכלים בר מינן, אוכלים גיהנם, אוכלים שוגעים, אנשים אין להם מה לעשות. עכשיו התחיל גם הפח הגדול, האח הגדול, זה מצוות עשה מדאורייתא. ככה כתוב, כבד את אביך ואת אמך לרבות אחיך הגדול, מדאורייתא. ואנשים משתגעים, מה אתה יושב, תגיד לי, מה אתה רואה שם? סקרנות, מה הם עושים בתוך הבית? לאן הם הלכו? לאן הם זזו? זה אנשים נעולים. מישהו אמר לי, אמא שלי הרב מכורה לתוכנית הזאת. אמרתי לו, מה זה אומר מכורה? מה, היא רואה את זה כל יום? אמר לי, לא, היא לא רואה את זה כל יום, היא רואה את זה כל היום. אמרתי לו, איך כל היום? איך כל היום? מה זה כל היום? הוא אומר לי, כן, חוץ מהטלוויזיה שבאינטרנט, מקישים, רואים כל היום מה הם עושים. הוא אומר לי, הרב, היא מתעוררת בלילה לבדוק מה הם עושים. הם ישנים? הם לא ישנים. הם קמו, הם אכלו, הם מתו, הוא נושם. איזה מספר הנעליים שלו? אני אקנה נעליים. אנשים מטורפים. זה מחלה, רבותיי, לרחם על אנשים, לרחם על בני אדם. אנשים אומרים לי, אנחנו נאורים. אתם מנוערים מכל טובה. אתם לא חיים. המוח שלכם, איפה השני חי? איפה המוח שלך, בן אדם? איפה החיים שלך? איפה הבית שלך? איפה הילדים שלך? איפה האישה שלך? איפה אתה? הוא תמיד שם, על המסך הזה ועל המסך הזה. כל החיים שלו על מסכים. תגיד לי, אתה יודע מה פירוש המילה מסך? מסך זה חציצה. יש לך מסך אחד גדול שחוצץ בינך לבין הקדוש ברוך הוא, והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. איפה הלכת, בן אדם? יוסף הצדיק אף פעם לא נתן לעצמו שיהיה בינו לקדוש ברוך הוא אפילו מסך הכי קטן. אחסה הרעה הזאת וחטאתי לאלוקים, חטאתי, חסרתי, אני אהיה חסר מהאלוקות, יהיה לי קצת, לא מוכן לשמוע, ולא רצה לשמוע אליה, לשכב אצלה, להיות עימה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות עימה לעולם הבא. חזל אומרים, כל מי ששוכב עם גויה קשורה בו ככלב לעולם הבא. מה זה קשורה בו ככלב? אתם יודעים מה זה קשורה בו ככלב? אני אספר לכם. אתם ראיתם פעם, אתם יודעים, כלב זה נודניק. מה אומרת? אין לך בעל חיים מסכן בעולם כמו הכלב. הוא כל הזמן רעב. ידע, גמרא מסכת שבת, ידע הקדוש ברוך הוא בכלב שמזונותיו מועטים, על כן משעה אכילתו במעב ג' ימים. כלב שלושה ימים האוכל בבטן שלו. מתעכל. למה? אין לו הרבה מזונות. בשביל זה כתוב בהלכה שאסור להאכיל בשבת בעלי חיים. אתם יודעים, בשבת אסור לתת אוכל לבעלי חיים. רק אם הם שלך מותר. של הפקר אסור. אסור להאכיל בעלי חיים של הפקר. זה תיחה שלא לצורך, ויש גם חשש שלמה יבוא לצוד. לא משנה. כלב מותר להאכיל, הגמרא אומרת בשבת. ככה נפסק להלכה. למה? כי כלב הוא מסכן. כלב, נתת לו עצם? עשית מצווה. ביום חול, זה רחמה על כל מעשה. נתת לו משהו לאכול. אתה רואה כלב מסכן, לא מה לאכול. חתול, לא משנה מה זה. עשית מצווה מן התורה, ורחמה על כל מעשה, כתי. ונתן לך רחמים וריחם לך. כל המרחם על הבריות, מרחם עליו בן השמיים. ריחמת על חתול, מחר מחותם יקרה לך משהו, מהשמיים גם ירחמו עליך, תדעו לכם. אסור לי תחזיר על בעלי חיים, אוי ואבוי למי שעושה צער בעלי חיים. יש אנשים שחקים, רואים זבוב. איך אמר מישהו? מישהו פעם סיפר לי, אחד אחד לשמוע. אומר אחד, נסע לאלת. נסע לאלת מתל אביב, עם מסעית, כל הדרך זבוב שיגע אותו. אמר לו, חכה, חכה, נגיע לאלת, אני אראה לך מה זה. הגיעו לאלת, הוציא לו כנף אחד, אמר לו, עכשיו תחזור ברגל. זה טוב בשביל הבדיחה. להתעלל בבעלי חיים, להוציא להם כנפיים, כתוף להם רגליים, מה אתה עושה? אתה רוצה להרוג אותו? הוא מזיק, הוא מציק, מותר לך. להרוג זה לא צער בעלי חיים. רבנו הארי אומר שלא טוב להרוג בעלי חיים בכלל. רבנו הארי בחיים שלו אומר, לא הרגתי אפילו קינה. שמעתם? הוא לא הרג בחיים שלו שום בעל חיים. אפילו לכתוף עליה, אומר הירושלמי. הלכת בדרך סתם, יש אנשים ש... מהדודה שלהם, מהעצבים שלהם, אתה כותף עליה, מה עשית? העץ הזה צועק, אומר הירושלמי, העץ צועק עד לשמיים, כואב לו, למה אתה לשת לו עליה? אתה רוצה לגזום, זה העבודה שלך, עכשיו אתה רוצה לסדר את הגינה, אין בעיה, למה אתה סתם מציק? מה זה הדבר הזה? סתם להציק, להתעלל בעלי חיים? שאם קוראים חתול, מה אתה בועט בו, מה זה? מה זה, שק חבטות? זה בריאה של הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה דברים שאסור לעשות. אנחנו היינו ילדים, היו שלא, שם ירחם עלינו. היו ילדים, היו לוקחים קופסה של, של, של פחים, איך קוראים לזה, של, של השימורים, פותחים קצת, שמים בפנים אוכל, החתום מכניס את הראש, מסכן לא יכול לצאת. הוא רץ עם קופסת שימורים על המוח שלו. למה אתה עושה ככה? זה דברים שצריך לחנך את הילדים, שלא התעלנו בעלי חיים. דבר שאסור. חמור מאוד מאוד להתעלל בבעלי חיים, חמור מאוד. אני אומר, צריך לעזור להם, לדאוג לצורכם, מי שיכול לתת להם את העזרה שלהם, זה דבר גדול. אבל רבותיי צריכים לדעת, שכלב אם נתת לו עצם,
באיזשהו מקום אתה, אם אתה יכול לזרוק לו את זה מהחלון שלא יראה אותך, זה טוב. למה אם זרקת לו עצם, עכשיו יש לך חבר חדש. איפה שאתה הולך הוא לידך. אתה הולך הביתה, סוגרת את זה כאן בבוקר? מה אתה עושה פה על הבוק? חבר שלך. לך תשתחרר ממנו. אין אפשר להשתחרר. קשורה בו ככלב. אתה יודע מה הפירוש? אם אדם הולך עם גויה, יש היום ניסיונות קשים, יש גויות יפות, אנשים משתגעים, יוצא להם המוח. אח שלי, זה עולה הרבה כסף. אם היית יודע כמה זה עולה לו, היית עושה את זה. מבטיח לך. כשהוא ראה בו ככלב, פירושו של דבר, אתה בא לעולם הבא, אתה מגיע לעולם הבא, מגיע לבית הדין של מעלה, היא מחזיקה אותך ככה. זוזי! לא רוצה, אני איתך. אתם יודעים מה זה? אתה נכנס לבית, לתוך האולם, והחבילה של הסמים קשורה לך ליד. לתוך האולם של המשפט. אדוני השופט, אני מרחיש כל קשר. אתה קשור, מה קשר? אתה כולך קשר אחד גדול, ימבול. אתה פלונטר, אתה לא קשר. שתקל. לאן תברח? אתם יודעים מה שזה הדבר הזה? רבותיי, מי שהיה יודע, הזוהר הקדוש אומר, אוי לו לאותו אדם שהכניס חותם המלך במקום הטומאה. אתה מבין מה שאתה עושה? רבותיי, לברוח מעברות, יוסף מבין, כל חיץ זה לא טוב. תשמור את עצמך, אח שלי, אתה שווה מדי הרבה מכדי לעשות טעויות. אתה יהודי, אתה בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתה אדם גדול, אתה בן עם של אברהם, יצחק ויעקב. יוסף לא מוכר את עצמו, הגמרא אומרת, כשיוסף כמעט נשתכנע לאשת פוטיפר, באה דמות דיוקנו של אביו בחלון ואמרה לו, יוסף, רצונך שיכתב שמך בתוך החושן של הכהן הגדול? ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, גד, אשר, דן, נפתלי, יוסף ובנימין. רצונך שתיקרא רועי זונות, ועליך יאמר רועי זונות יאבד הון. אתם יודעים מה זה? ברח! ועזוב בגדו בידך וינוס ויצא החוצה. יוסף הצדיק, רבותיי, זה סמל ודוגמה לכל אחד ואחד מאיתנו, לכל הימים. אם אני רוצה בחיים שלי לראות מישהו שאני כאילו מסתכל עליו בהרצה מפחידה, זה יוסף הצדיק. רבותיי, אדם כזה, אתם יודעים, פרשת שמות, שאנחנו נקרא פרשת שמות, שם כתוב, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, את יעקב ושו בתובעו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, ויהי כל נפש שיוצא ערך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. שרואה, מה נכנס פה עכשיו, ויוסף היה במצרים? שואל רשי. עונה רשי, ויוסף היה במצרים, בשבחו של יוסף דיבר הכתוב. מה? הוא יוסף שהיה רועה עצון אחיו. הוא יוסף שירד למצרים. הוא יוסף שמלך במצרים. הוא יוסף הצדיק מתחילתו ועד סופו. הוא לא השתנה בחיים, בין שהיה בבור. ובין שעלה לגדולה, בדרך כלל אתם יודעים, אדם שהוא הופך מלהיות מה שנקרא עבד כי ימלוך, אתם יודעים איך הוא נראה, הכי אכזרי והכי מטורף. יוסף, זאת עשו וחיו את האלוהים, אני אראה. הוא יודע שהכל מעט השם יתברך. סיפרתי לכם סיפור וברחתי באמצע מהסיפור, אני אחזור אליו רגע. אני חושב נזכר שברחתי מהסיפור, אני אחזור אליו. אמרתי לכם, צריך כל הזמן לזכור שאתה, השם יתברך. אז היה איזה מחור אחד שחזר בתשובה, סיפרתי לכם, חבר שלו חילוני, אז הוא אומר לו, משיקו, אתה בבית, אחי, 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 יאללה, אני בא, אתה בא, יאללה, תבוא, מתי אתה אצלי? 7 דקות, אחי, אני עם אופנוע, אמרו, תגיד בעזרת השם, אלא אם עזרת השם, בלי עזרת השם, אתה בבל את המוח, אני יש לי אופנוע, 7 דקות אצלך, אמרו, טיפש, אל תדבר ככה, תגיד בעזרת השם, תגיד לי, אתה נורמלי, מה בעזרת השם, יש לי אופנוע, אתה 7 דקות, 5 דקות אני אצלך, הגזמתי 7 דקות. לא, טיפש, אני אומר לך, תגיד בעזרת השם. ביי, ביי. אין, אני לא רוצה את עזרת השם. לא רוצה? הוא ירד במדרגות מהבית. ברגע שהוא ירד, נופל לו המפתחות של האופנוע. אתם יודעים, יש בין המדרגות כזה, נכון? כזה מקום ששמים תמיד את האופניים וזה. היה שם חושך. המערכת של האור לא עבדה. הוא התכופף כדי לחפש את המפתח, הוא הדליק את המצית. כשהוא הדליק את המצית, היה שם דלק. הדלק קפץ לו על הפרצוף ונשרף לו כל הגוף. לקחו אותו עם גביעות קשות לבית חולים. הוא לא הגיע לחבר שלו, לא היום ולא מחר. גם לא עוד חודש, רק אחרי 3 חודשים שהוא יצא מבית חולים. אני בא אליך, בדוק! בדוק? בדוק אח שלי, אם אתה הולך לקבל בדיקות בבית חולים. בדוק מה? מי אתה שאתה מחליט לאן אתה הולך להגיע? אתה יודע לאן אתה הולך? אבותיי, יוסף אומר, אני כלום.
אני לא מחליט ואני לא יודע, ואתם לא עשיתם לי כלום אחים שלי, והוא לא מחפש להתנקם, והוא לא מחפש כלום, כשהוא מגיע לפרעו, והוא יכול כבר לעשות דאווין. מה הדאווין הגדול שהוא יכול לעשות? איזה דאווין הוא יכול לעשות? היית בכלא. כלא המצרי 12 שנה. אתם יודעים מה זה 12 שנה כלא? מישהו יכול להכיל את זה, רבותיי? זה לא כלא שלנו. ששמו לך אימח שמו את דמניוק אז, הכלב הזה, הנאצי הזה. המדינה הנאורה שלנו. עשו לו משפט והוציאו אותו זכאי. אתם זוכרים איך הוא היה נראה? ראש כמו של חזיר. ראש כמו של היפופוטם, כזה ראש. מפלצת, הוא היה מתאמן בכלא, היה עושה שכיבות צמיחה. בן אדם בן 70-80, כמו סוס. סוס, אני אומר לכם, תופס אריה, נושך אותו, אוכל לו את הרגל. אין דברים כאלה. מפלצת! שמו לו בחדר טלוויזיה ווידאו. מה אתם משוגעים? בית מלון היה לו. הכי מצחיק, זה היה חודשים, מי שזוכר, כל יום היו משמיעים את המשפט שלו ברדיו. אנשים היו עוקבים אחרי זה. אני זוכר, אנשים שעוד אז היו חיים מהשואה, אתם יודעים, יש להם טראומה. איך שהם ראו אותו, איוון! הם לא יכולים לשכוח. הם פשוט התפרקו. וכל זה לא עזר. הוציאו אותו זכאי. ובאותו יום שהוא יצא זכאי, כל מדינת ישראל געשה ורעשה. הצדק הישראלי. ניצחנו. הצדק והחוק ניצח. אתם יודעים מה הכי מצחיק? אתם יודעים מי הרג את איוון דימניוק בסוף? הוא הגיע לגרמניה. ושם תפסו אותו על פשעי מלחמה שזהו, ושם הרגו אותו, הגרמנים. ואנחנו לא. איזה מדינה. מדהים. אנחנו נאורים יותר מהגרמנים. עקפנו אותם. אוי, וי, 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 וי. לאן אנחנו רק נגיע? רק השם יעזור לנו. לאן אנחנו נגיע עוד? תגידו לי אתם. אבל רבותיי, זהו זה. יוסף הצדיק עכשיו מגיע לקטע של כלא. זה לא הכלא היהודי הישראלי שאתה יודע. יש בעולם כלא בסין. אלה אכזרים, יפנים, סינים. שמה שלא נדע מי שנכנס לכלא. שלא נדע. הם עוברים שם עינויים שלא תתארו בחיים שלכם, בדמיונות שלכם. אפילו בארצות הברית זה נורא והיום. אתם יודעים מה עבר? זה המרגל הישראלי שעכשיו רק השתחרר, יונתן פולארד מסכן. הרב לאו, השם ישמור אותו, ירחמה וטוב השתה בנעימים, יהודי צדיק, עבר גם כן את השואה. מי שישמע סיפורים בנו מה שעבר עם השואה, עם ההורים שלו, עם האחים שלו, להשתגע. הוא יהודי צדיק, יראה שמיים מפחיד. הרב לאו, או ביקר את פולארד, הוא אומר, לא הפסקתי לבכות 3 ימים מה הבן אדם הזה היה עובר שם. לא לתאר. אז אתם מדברים עוד על כלא נורמלי, זה עדיין נקרא נורמלי. רבותיי, הכלא המצרי זה לא בניין, זה חפירה של בור מתחת לאדמה עם ג'וקים ועם נמלים ועם עכבישים ועם עכברים ועם חולדות. ועם מה שאתה לא מדמיין בחלומות שלך, 12 שנה במקום שכוח כל. אין, איך זה נקרא? כל מדינה שיש שם את הקונסוליה, אין קונסוליה, אין מונסוליה, אתה לא מעניין אף אחד, אף אחד לא יודע עליך, אבא שלך לא יודע עליך, אין מישהו שיכול לדבר עליך גם. ואתה נתפסת על משהו חמור מאוד, התעסקת כביכול, התעסקת עם שתו של אחד השרים הגדולים בביזריים, אין לך סיכוי לצאת. הוא אפילו לא בדיכאון, הוא בשיא השמחה והאמונה. איך אתה מחזיק מעמד? אתם יודעים איפה אני יודע שאולי בדיכאון? תגידו, מישהו בדיכאון קם בבוקר מהמיטה? הוא קולם מהמיטה. הוא יכול לנהל משהו? את עצמו הוא לא מנהל. המפתחות של שר בית הסוהר היו ביד של יוסף. אין שר בית הסוהר יודע מי הוא. הוא כל ביד של יוסף נתן לו את כל המפתחות. הוא היה מנהל של שר בית, של בית הסוהר. ויותר מזה. משהו שאני תמיד אומר לכם, ואני חושב שאתם, אני מקווה שאתם זוכרים אותו. יוסף רואה את שר המשקים ואת שר האופים, שהם חלמו שתיהם חלום, והם בבוקר פניהם זועפים. מה יוסף אומר להם? מדוע פניכם רעים היום? שמעתם הם בכלא? חבר'ה, למה אתם לא שמחים? ראה, האוכל פה בבית מלון לא משהו, אחי. תגיד, אתה נורמלי? בוא, כלא מצרי, עוד מעט הורגים אותם אולי. הוא לא מבין למה הם עצובים. הוא 12 שנה פה, הוא 10 שנים פה, סליחה, אתה זה 10 שנים. הוא 10 שנים שם, הוא לא יודע בכלל אם יש לו סיכוי לצאת. והוא, יש לו עכשיו מספיק אנרגיות לחלק לאחרים. לא מצליח להבין, לא שמחים? למה? איזה עכבישים יפים יש פה. עכברים, אין דברים כאלה, אוגרים, פינת החי, פינת המת, הכל יש פה. למה אתם לא שמחים? אתם קולטים בן אדם? אז אומרים לו חלום, אז ספרו לי את החלום, אלוקים פתרונים. והוא פותר להם את החלום. רבותיי, יוסף אחרי שנתיים מקבל פה עכשיו דבר שאין דוגמתו בעולם. אי
איזה סקלף הוא מקבל. שר המשקים אומר לפרעה את חטאי, אני מזכיר היום, פרעה קצף על עבדה ויתן אותי בצער המשקים, בצער האופים אותי, ובבית שר הטבחים, ונחלמה חלום בלילה אחד אני ואוש כי פתאום כחלום החלום, ואפשם איתנו נער עברי עבד, אימא, שמם של הרשעים אומרים חזל, שטובתם רעה, באיזה מילות גנאי הוא מקנת, עם מחנה יוסף, נער עברי עבד, נער שותה אין לו שכן, עברי, הוא מוקצה אצלנו, העבד, כתוב בנימוסי מצרים שעבד לא יכול למלוך, הוא כבר הכין את הקרקע שם, פרעה לא יבנה עליו, כי הוא ראה שהוא מאוד חכם, זה מאוד יפה, הוא פחד מזה, הרשע הזה. המלך אומר, תביאו מהר את יוסף, וירצו מן הבור ויגלח ויחלף, שמלותיו ויעמוד לפני פרעה. אמר אחד מגדולי האדמו"רים, מה זה ויריצו מן הבור? אני אשאל אתכם שאלה, אחד שהיה 12 שנה בכלא צריך להריץ אותו, או שהוא מריץ את אלה שלוקחים אותו? מי מריץ את מי? הם מריצים אותו. אומר אותו אדמור, הם היו צריכים להוריץ את יוסף, כי הוא אומר, רגע, אבל השם רצה שאני אהיה פה. מי אמר שבחוץ יותר טוב? זה היה רצון השם. אני לא רוצה להראות שבא לי לברוח מפה, כי אני שמח במה שנתת לי השם, גם את הכלב וגם הכל בשבילה. ויריצו מן הבור, ויגלח ויחלף סמנותיו ויעמוד לפני פרעה. רבותיי, יפה תואר ויפה מראה, שערה אחת לבנה אין לו. פרעה מסתכל על היופי שלו ומשתגע. ולילה לפני כן מגיע המלאך גבריאל ומלמד את יעקב יוסף הצדיק 70 שפות בלילה אחד. שומעים? 70 שפות. איך אפשר ללמוד 70 שפות בלילה אחד? אי אפשר. לימד אותו אנגלית, שכח צרפתית. לימד אותו צרפתית, שכח פרסית. אמר לו, צ'ימיגי. אמר לו, נמי דונם. לא יודע, מה אתה אומר? אמר לו, סיני. לא מבין כלום. מישהו פעם אמר לי, אמר פעם מישהו, איך סיני קורא לבן שלו? אומר, לוקח קפיץ, טונטן, טונטן, יצא טונטן, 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 מה זה משנה, עם קפיץ? כל פעם יצא שם אחר, מה זה משנה? טונטן, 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 יאללה, זה השם. אז עכשיו הוא בא עכשיו, הוא בא מלמד אותו, המלאך שפות, אומר לו, תגיד לי, מה יהיה? עוד מעט בוקר, אתה צריך לעמוד לפני פרעה, אתה צריך לדעת שפות. מה עשה? הוסיף לו עוד עדות ביהוסף סמו, כך דו בתהילים, בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי, אשמע. שפה שלא הבנתי, הצלחתי לשמוע. למה? הוסיפו לי עוד ה. המלאך אמר לו, טוב, בוא נוסיף לך עוד, אתה אי אפשר איתך ככה. שם לו ה, ויאללה, 70 שפות. בבוקר הוא מגיע לפני פרעה, אמר לו פרעה, אתה יודע, יש לי כיסא, פרעה היה גמד. 50. היה אמה, 48 סנטימטר. הוא יושב על המדרכה, הוא מנדנד רגליים. מדהים, זה מטר ושייבה. הוא עומד על עיתון בשביל להדיק נרות. גמד! יש לו כיסא 70 מדרגות. כל שפה, מדרגה. עכשיו, מי שיודע שפה אחת, עונה מדרגה אחת. הוא אומר לו, speak English? הוא אומר לו, English. דיבר איתו אנגלית ספרותית. ספיין. ספרדי? שוטף. עובר איתו לצרפתית. פרנס? פרנס אבוק. עולה עוד דוד. תגיצו רבותיי, עולה, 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 יפנית, סינית, פרסית, עיראקית, קפקזית, רוסית, מה שאתה רוצה, עולה, עולה. מגיע עד פרעה. עכשיו, פרעה גמד. עם הכיסא הוא נראה גבוה, פתאום יוסף ענק. יוסף ענק, וזה כזה גמד. יוסף עושה לו ככה, הוא עף. הוא אומר יוסף, אמר לו יוסף, רגע, אדוני, יש עוד שפה. אני לא יודע. יש עוד שפה? הוא אומר לו, איזה שפה זאת? הוא אומר לו, זה השפה שהבוריד ברח, ברא איתה את עולמו? שפת העברים. מראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הוא לא יו, שלא תעיז להגיד להם. תגידו להם שיש, אתה יודע, שפה יותר ממני, הוריד אותי מהמלכות. הוא נשבע לו, שלא יגלה. נשביע אותו. ואז, פרעה אומר ליוסף, ואני שמעתי עליך, תשמע חלום, לפתור אותו. יש לך פה אחלה קלף, לצאת מהכלא. פרעה אומר לך, תשמע, אתה בן אדם חכם, ואני שמעתי שאתה יודע חלום, לפתור חלומות. מה צריך יוסף להגיד לו? אתה רציני? אני למדתי פקולטה על חלומות 20 שנה. אני אלוף העולם בחלומות. מה אומר לו יוסף? מי אמר לך את השטויות האלה? אני יודע לפתור חלומות? בלעדיי. אתה היית בכתובת. יוסף, מה אתה עושה? השתגעת, אני זריקו אותך לכלא חזרה. אלוהים יענה את שלום פרעה. שתי טעויות. אחת, איך אתה לא אומר שזה אתה? כדי לקבל עליונות שיוציאו אותך מהכלא. שתיים, אתה מזכיר אלוקים ליד פרעה שהוא אמר שהוא על עצמו אלוהים? פרעה אמר על עצמו, אני יורי, לי יורי ואני עשיתי לי. עשית פה שתי טעויות פטליות.
רבותיי, פרעו נכנע. הוא אומר לו, טוב, אני אספר לך את החלום. הוא מספר לו את החלום, מה פרעו בעצמו אומר אחרי זה? הנמצא חזה איש אשר רוח אלוהים בו. פרעו השתגע, אומרים החרטומים. בואי נה, דוסי אז יחזיר אותו בתשובה. פרעו אומר אלוקים. בחיים שלא שמו דבר כזה. ראיתם רבותיי מישהו שהוא החלטי? והוא יודע מה הוא רוצה, ועומד את הדברים בצורה הכי ברורה, והוא לא מפחד מאף אחד. שמתם לב מה קרה? כולם נכנעים לפניו. זה יוסף הצדיק שקיבל ארגז כלים נכון לחיים מאבא, מאבא יעקב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, מי שרוצה באמת לעזור לבנים שלו ולבנות שלו, זה לא לקנות להם תיק עם דורה, תיק עם בובספוג. זה לא יעשה את הבן שלך פרופסור, אני מבטיח לך. זה לא יעשה הבן שלך מישהו. תקנה לו, אני יודע, לא יודע כבר איזה שמות יש להם, שטויות שלהם. תיק, אותו תיק, בלי התמונה של הברווז הזה, 10 שקל. עם התמונה, 80 שקל. קנה ברווז אמיתי, יעלה לך פחות. תאמין לי, ברווז אמיתי, שים בתיק, יעלה לך פחות. הוא גם יעשה גא גא גא. כאילו, מה אתם עובדים על אנשים בעיניים, ואנשים אחריהם כמו צון לטבע? לא, זה עם קיטי. מה זה קיטי? זה הלו קיטי. אני לא ידעתי בחיים שלי מה זה. הוא עושה הברווז הזה. זהו שזה עולה עוד כל כך בכיס. מה חייס מו הברווז הזה? קנה ברווז אמיתי, עלה לך יותר זול. תקנה תרנגול, עשה גם קוקוריקו, יעיר אותך בבוקר, לפחות יהיה תחליט. מה זה הדבר הזה? לא להאמין, לא להאמין, לא להאמין, לא להאמין. זה לא מה שיעשה עם הבן שלך משהו. תקנה לבן שלך טאבלט, ותקנה לו אייפד, וכל הכללות האלה של 10 מכות, תקנה לו, זה לא יעשה מנו מישהו. תלמד אותו תורה. מנעו ביניכם מן ההיגיון והושיבון בברכי תלמידי החכמים. תן לבן שלך להכיר את העולם, תן לבן שלך להכיר את הבורא שברא את העולם. תן לו כוח התמודדות במצבים הקשים ביותר. גם שהוא עומד חס ושלום לפני המצב הכי מפחיד. יש לו חוסן נפשי, יש לו אמונה. אתם יודעים רבותיי כמה אנשים היום בעולם נוטלים תרופות פסיכוטיות? יש לכם מושג? אתם יודעים בארצות הברית זה למעלה מ-85% אנשים. עשירים דווקא. העניים פחות. בעניים זה כמעט לא מצוי. מי סובל הכי מחרדות? עשירים. למה? כי הוא לא רגיל לא להצליח. וכל משהו קטן מפרק אותו. אני לא רגיל להצליח. ואם הוא מצליח אז הוא מבסוט.